שלום, יונתן יעקובוביץ'. שלום אלון, מה נשמע? בסדר גמור, אז יונתן יעקובוביץ', המנהל של מרכז למדיניות הגירה ישראלית, ארגון המחקר והדגל שמחזיק את נס הציונות בכל נושא ההגירה והניסיון לטפל באתגר המסתננים הלא חוקיים בישראל בשנים האחרונות. תודה רבה שאתה מתראיין אצלנו כאן באולפן הציוני של אם תרצו. ואנחנו נתחיל, כי לדעתנו בשנים האחרונות יותר ויותר גם הציבור ער לזה, ואתה כמומחה, אולי באמת מספר אחד בישראל לנושא הזה, יכול להסביר לנו איך תופעת המסתננים הלא חוקיים הפכה אולי מאיזשהו איום מקומי לאיום ממש על הזהות היהודית של מדינת ישראל, היהודית והדמוקרטית, ואולי גם תתחיל לגעת באמת בהקשר של איך בג"ץ נתן לזה אולי רוח גבית. תן לנו את זה ככה ב-2-3 דקות, את הרקע הענק הזה, בשביל שהציבור יבין על מה מדובר. כן, אז באמת ישראל הפכה למדינת יעד מאוד מושכת להגירה מהרבה מקומות בעולם. הנושא הכי בוער והכי על ראש סדר היום זה הנושא של המסתננים, באמת נכנסו מעל 60,000 במשך השנים. כאשר בשנים האחרונות יש גם הסתננות חדשה מירדן, ועכשיו התחילה גם מלבנון. ובנוסף יש הרבה, יש עוד למה, הרבה יותר מ-100,000 שוהים בלתי חוקיים, שזה אנשים שנכנסו באופן חוקי ולא ידעו. אוקיי, זה קצת רקע, ובאמת חיברת אותנו לעצם זה שבג"ץ הפך באמת בשנים האחרונות, אולי למי שמונע את ממשלת ישראל, מכנסת ישראל, לטפל בסוגיה הזאת, ואולי אחד השיאים של התופעה הזאת וההתערבות של בג"ץ הייתה לפני חודש במה שראינו, פסילת חוק הפיקדון, חוק שגם אתה בעצמך הובלת ודחפת אותו, חוק שאפילו בג"ץ באחד הפסילות של החוקים של נגד המניע כניסת המסתננים, הם סוג של המליצו שזה פתרון אפשרי. מה קרה? תוכל להסביר איך אפילו את החוק הזה הם פסלו? אז האמת היא שבאמת אין לי שום הסבר, גם בגעת פעמיים, בשני אירועים, המליץ על איזשהו צעד כלכלי, ובאמת כשקדמנו את החוק אמרנו, אנחנו בעצם מבינים שאנשים האלה באים לעבוד, אם ניקח מהם את הכסף ונחזיק אותו עד שהם יחזרו למדינה שלהם, אז אנחנו בעצם מצמצמים את התמריץ וגם יוצאים תמריץ לעזיבה, בלי עכשיו מתקני שהייה וכל זה, למרות שמתקני שהייה זה בוודאי יותר יעיל. אני אישית לא האמנתי בכלל שיעתור נגד החוק הזה, אני מעולם לא העליתי בדעתי שמישהו יחשוב שלהחזיק 20% משכר של אנשים שאין להם זכות חוקית להיות כאן, אין להם זכות חוקית לעבוד כאן, ואפילו לא לוקחים להם את הכסף, רק מחזיקים את זה עד שהם יועילו בטובם לעזוב, וזה גם אחרי שבית המשפט העליון גם קבע שאפילו לגבי אלה שאולי יכולו לטעון שהם פליטים וזה מיעוט, יש מדינה שלישית בטוחה שהם יכולים לעזוב אליה, ולמרות זאת שבית המשפט יבטל חוק כזה, לא האמנתי שזה יקרה. לצערי בית המשפט גם התעלם מהרבה עובדות שהצגנו לו, כמו שהצגנו לו שאפילו העותרים, אותם ארגונים רדיקליים, כתבו במפורש לכנסת בעבר שהמסתננים שולחים כסף הביתה, אז בעצם זה לא שאנחנו פוגעים ביכולת של האנשים האלה להתקיים, אלא שזה הכסף שרובם גם ככה שולחים למשפחות שלהם. הוא התעלם מכך שגם העותרים עצמם אמרו שהחוק הזה, שהם ראינו אנשים שעזבו, שאמרו, מסתננים שעזבו, שאמרו שהחוק הוביל לכך שהם יעזבו, ומנגד הם באמת הסתמכו על הצעירים של מסתננים ושל אותם ארגונים כדי לקבוע שיש כאן איזושהי פגיעה בלתי מידתית, ולצערי בעיניי זה מוכרח שבאמת יש פה, בסוף יש פה אג'נדה, בית המשפט אימץ את הנרטיב שמדובר באנשים שהם פליטים, שצריכים להישאר כאן, ובסוף הוא לא מאפשר שום צעד, אפילו לא כלכלי מינימלי, כדי להוציא מכאן את המסתננים. הוא באמת מונע הכל, לא משנה מה נעלה פה עכשיו, לא משנה איזה רעיון נביא, בית המשפט פה לא מאפשר למדינה ליישם את המדיניות שלה. עכשיו נראה לי חשוב באמת להבהיר, כי הרבה אנשים שואלים את עצמם, כן, בואו נרגע, ננסה, כן, להציג את אולי טיעונים של הצד השני, אומרים, אבל למה צריך להוציא? הרי הנה, הגבול סגור, יש גדר מול מצרים, אנחנו מדברים על כמה עשרות אלפים, למה צריך להוציא? כלומר, מה האיום הגדול הדמוגרפי? מה המספרים, האחוזים? אנחנו, כמי שעוקב אחר, כן, אתה בדיוק נוגע באחוזים האלה
שצריך להתמקד באחוזים של האוכלוסייה הספציפית. אז בוא באמת תסביר למה בכל זאת, למרות שכביכול יש התייצבות, ואנחנו יודעים על הניסיונות הסתננות עכשיו מלבנון, ואנחנו יודעים שכמובן ההסתננות לא באמת עצרה, ומה שעוצר את ההסתננות אלה החוקים ולא הגדרות, אבל בוא בכל זאת תסביר למה צריך גם להוציא את המסתננים הלא חוקיים, כלומר למה בכל זאת מי שנמצא כאן בצורה לא חוקית, או מהווה איום דמוגרפי של ממש על הזהות הציונית של מדינת ישראל. אז יפה, אתה נגע, יש כמה נקודות, אתה נגעת באחת מהן, שבאמת אין שום הוכחה, אין שום מקרה של גדר גבול, הוכחה יעילה בהצלחה הרמטית מסתננות, וההוכחה זה באמת שאנחנו רואים בחודשים האחרונים גל שהולך ומתרחב של ניסיונות והסתננויות שמגבול לבנון, זה הגבול הכי מאובטח בישראל ואחד המאובטחים בעולם. לכן אם יש תמריץ, אנשים יגיעו, ואנשים חייבים להבין את זה. שמה שמונע זה בעצם החוקים למניעת הסתננות. עכשיו שבגץ ביטל את החוקים, אז ישראל חזרה להיות יעד מושך, ואנשים ינסו להסתנן. בנוסף, גם לגבי האנשים שפה, צריך להבין שלא מדובר במספר זניח, מעבר לכך שבשכונות שמרוכזים, אז באמת אנחנו יודעים, דרום תל אביב, החיים נהיו מאוד מאוד קשים. היום בתל אביב, לדוגמה, אחד משמונה ילדים שנולדים בתל אביב, הם ילדי זרים, כאשר רובם מסתננים. אז זה לא מספר זניח, זה מהפכה דמוגרפית. בנוסף, בגלל שמדובר באוכלוסייה מאוד תהירה, ובעיקר בגברים רווקים, ויש לנו שני נתונים, הנתון הזה הוא משמעותי משתי סיבות. דבר ראשון, להרבה מאוד מהם יש משפחות במדינות מוצא, וברגע שנאפשר להם להישאר והם ישתקעו, אז הם ירצו להביא את המשפחות שלהם, את הנשים והילדים שכבר יש להם, או להתחתן, ולכן האוכלוסייה הזאת שכיום היא מונה, באופן רשמי מעל 30,000, אבל בפועל עם הילדים זה הרבה מעל 40,000. והאוכלוסייה הזאת תכפיל את עצמה ותשליש את עצמה תוך זמן קצר. וגם כי מדובר באוכלוסייה צעירה, אז אם אוכלוסייה רגילה מורכבת מזקנים, מילדים, מאנשים, אז האוכלוסייה הזאת כולה בגיל באמת מה שנחשב מבחינה דמוגרפית, גיל פריון. ולכן קצב הגידול של האוכלוסייה הזאת יהיה הרבה הרבה יותר מהיר מאשר שיעורם באוכלוסייה. ואם אנחנו אנקדוטה קטנה, אנחנו באמת בדקנו מה השיעור, כמה המסתננים הם מתוך אוכלוסיית הגברים בגילאים 24-35, אנחנו רואים שזה כבר לא 0.5% כמו שמנסים לומר לנו, אלא זה כבר מתקרב ל-4%, וזה בעצם המשמעות. 4% זה כבר מיעוט משמעותי שיושב במרכזי הערים, כמובן עם הסתננות נוספת, והדבר הזה יפעיל לחץ מאוד מאוד גדול על זהותה של מדינת ישראל. מעבר לקושי המיידי שקיים היום, הלא תיאורטי על תושבי דרום תל אביב. אז נראה לי באמת הנקודה שנגעת, ובאמת האחוז הדמוגרפי שלהם שהולך וצומח, כמו שאנחנו יודעים, בגלל הסוג אוכלוסייה שמדובר על גיל הפריון, זה באמת מהווה את האיום הדמוגרפי לזהות הציונית. עכשיו, מה שאנחנו, אם תרצו, מנסים לפעמים להפנות את הזרקור, הוא באמת לממשלות שמממנות את אותם ארגונים שדיברנו על העתירות שלהם, אם זה חוק הפיקדון, החוקים למניעת הסתננות, בעצם יש פה ממשלות זרות שמממנות את הארגונים האלה. ומה שהייתי רוצה לשאול אותך, כבאמת המומחה, זה מה קורה בממשלות האלה, במדינות של אותם ממשלות, הרי פה הם מממנים ארגונים שכן טענו שמדינה שלישית, יש שם רציחות עם ואסונות וקשיים, ואי אפשר לעבור לשם, וכל מי שיגיע למדינה שלישית, יירצח במקרה, כן, הטוב רק יירצח אם לא יעברו עליו עינויים קשים. אבל אנחנו, לדעתי, אם אני זוכר נכון, אותן מדינות שלישיות, אותן מדינות, שמדינות אירופה, מה שנקרא הגורם שמממן פה את המחאות נגד, הוא כן חתם הסכמים איתם, הוא כן מעביר לשם את המסתננים הלא חוקיים. אנחנו, האם אני מדייק פה, אתה יכול ככה להוסיף ולדבר על הצביעות של אותן ממשלות? אז באופן כללי הממשלות האלה מאוד ספורות, כי נכון שמי שמצליח להגיע לאירופה, אז הגישה תהיה מאוד ליברלית, עושים בצעדים מאוד מחמירים כדי למנוע הגירה, אם זה לממן עוד לפני המהפכה בסודן את המיליציות הסודניות שיצרו את המאגרים, אם זה לממן את משמר החופים הלובי, אם זה ההסכם החזרה החמה עם ממשלת טורקיה. אבל נקודתית מה שהזכרת זה דוגמה מובהקת לצביעות זועקת לשמיים, שבזמן שישראל חתמה על הסכם עם רואנדה ליישב שם מחדש מסתננים, את המסתננים שטוענים שהם לא יכולים לחזור למדינות שלהם, ולדעתנו גם זה מיעוט,
באמת, אותם ממשלות אירופאיות מינו ארגונים ישראלים שיצאו בקמפיין בעניין מבחין, גבל שהיה של זילות שואה, הלכו להכחשת שואה עם מתגי אומשלגלט בתחנת רכבת ותמונות של מסתננים בשלשלאות, ובסוף, בגלל הלחץ הזה, ממשלת רואנדה באמת נכנעה, בגלל הקמפיין סטייל BDS הזה נגד ממשלת רואנדה, היא נכנעה והיא לא הסכימה שהתכנית כפיית את תל הפועל. אז לא הרבה זמן אחר כך, שהאיחוד האירופי חתם על הסכם עם אותה רואנדה, להעביר לשם המסתננים שמנסים להגיע לאיחוד האירופי, ליישב אותם ברואנדה, אותה מדינה שהארגונים הרדיקליים האלה טענו בכל מי שנוסע שם נשקפת לו סכנת מוות. זה באמת מקרה מאוד מאוד מובהק וזועק לשמיים, איך יש פה, אגב, לדעתי, הרבה פעמים מציגים את זה בתור איזשהו מאבק הומניטרי, אבל בסוף יש פה באמת, לדעתי, הרבה יותר באמת שהאיחוד האירופי רצה להתחרות על ההסכם קליטה הזאת עם רואנדה, ולכן הוא בעצם משתמש בארגונים ישראלים, מימן אותם, כדי לתקוע את ההסכם של ישראל, ולנסות לקדם הסכם משלו, עם אותה מדינה. כלומר, ממש אם אני מבין, זה היה ממש חתרנות של ממשלות אירופה, לשנות את מדיניות ההגירה של מדינת ישראל, כלומר הוצאת המסתננים לא חוקיים, היא באמת מדיניות הגירה של הממשלה, כדי שהם בפועל יוכלו לעשות את אותה מדיניות, שהם כל כך מתנגדים שישראל תעשה. עכשיו, גם דיברת את... הזכרת גם את כן, המילה הומניטרי, ומתקשר לנו למושגים של זכויות אדם, זכויות נשים, זכויות ילדים, וגם באמת מי שטרם עוקב אחריך ברשתות החברתיות, בטוויטר או פייסבוק, לא נחשף לשורה של פסקי דין, באמת, מטורפים, אין מילה אחרת, של בתי משפט למיניהם, שחרור של באמת מטרידים מינית עד אנסים, עד אפילו רוצחים מבתי כלא משמרות שאמורים להחזיק את אותם שוהים בלתי חוקיים שמסוכנים לציבור. ובמקרים האלה, בדרך כלל, מי שעותר הם אותם ארגונים, מה שהם קוראים לעצמם ארגוני זכויות אדם, אנחנו קוראים להם ארגוני סיוע למסתננים, באותה תמיכה של ממשלות זרות, ומשחררים אנשים שמסוכנים לציבור חד משמעית, לרחובות, ושוב, גם פה, כמומחה, תסביר לי מה קורה. כלומר, אחד, אני ממש אשמח אם תפרט דוגמה או שתיים, ככה, מהתקופה האחרונה או שאתה זוכר של מקרים כאלה, ואם אתה יכול לנסות גם פה להסביר לנו איך זה בא ביחד, כלומר, איך הגנה על זכויות אדם ושחרור אנשים שמסוכנים לציבור, לרחוב, באים בכלל, יכולים בכלל לבוא ביחד. כן, אז באמת, אני אתן טיפת הרקע שאנשים יבינו, כי אנשים הרבה פעמים מתבלבלים. חוק הכניסה לישראל אומר שמי ששוהה שלא כדין, שמהווה סכנה לשלום הציבור, לא, אסור לשחרר אותו ממשמורת. בעקבות זאת, המדינה הכילה כמה נהלים, שבעצם אומר שהם מסתננים שמעורבים בפשיעה, יועברו למשמורת עד שהם יצאו מישראל. שמשמורת, בוא נעשה רגע משמורת, זה בעצם, בוא תסביר מה הכוונה משמורת ל... זה סוג של מעצר מנהלי שנוע עד שהם יתנו מישראל, בעיקרון אי אפשר להחזיק יותר מ-60 יום, אלא אם כן הבן אדם מהווה סכנה לשלום הציבור. אם הוא מהווה סכנה לשלום הציבור, לא משחררים אותו, אומרים לו, אתה מהמסתנן לא חוקי, שב במשמורת, זה סוג של כלא, אבל זה לא כלא, זה לא מעשר, וזה מתקן. ואתה לא יכול לצאת עד שאתה לא עוזב את ישראל, כי אתה מהווה סכנה לשלום הציבור. בניגוד למסתננים אחרים, הם שוחררים בערובה. הארגונים מנהלים באמת במשך מ-2013, מאבק שאנחנו ביקשנו בסבב הראשון עוד להצטרף כידידי בית משפט, נגד הנוהל הזה. הם מנסים כל פעם, הם מקרסמים ומקרסמים ומקרסמים. באמת ההישג הכי גדול שלהם, אחרי שנים שדווקא בית המשפט העליון דחה את זה, מסמס את זה, זה באמת הלכת אונגזי, שם הם ביקשו להצטרף כידידי בית משפט, ממה שהיה חשוב להם. אונגזי היה איזה בחור שאם אני לא טועה, המקרה שלו הוא תפס מישהי ברחוב, בכוח, אחר כך הוא גם תקף עוד מישהי בזמן שהוא היה תחת פיקוח, ובסוף שופטת העליון דפנה ברק ארז אמרה ש... בגלל שלעברייני מין יש חוק שהוא צו פיקוח, שבעצם מאפשר לפקח באיזשהו מידה על,
על, על עבריינים מן אחרי שהם ריצו את העונש שלהם, אז אי אפשר להחזיק אותם במשמות, תחרר אותם תחת הפיקוח. זה ההלכה הזאת. עכשיו, מאז אנחנו רואים שחרור הולך וגובר, כמעט כל מי שמעורב בפשיעה דה פקטו משוחרר. שזה מגיע למקרה קיצון, כמו מקרה שמסתנן, שתקף ילדות בחוף הים, תקף מינית ילדות בחוף הים, בזמן שהוא מועמד לדין, הוא לא היה עצור אותו מהליכים, בזמן שהוא עומד לדין, הוא תקף עוד ילדה ברחוב, הורשע, ישב בכלא, כשהוא שוחרר מהכלא, הוא עבר למשמורת, כי הוא מהווה סכנה לשלום הציבור, הוא ישב שם תקופה מסוימת, עד שנוצרה הלכת מונגזי הזאת, שאותם ארגנים דאגו לייצר, בין היתר. היה מאוד חשוב להם להצטרף, צריך לציין שמי שייצג אותו זה עורך דין פרטית, ש... דואגת לשחרר עבריינים, אבל, הם, אבל אותם ארגונים, אותו ארגון, המוקד לפקים המאגים, דאג להצטרף. כל מקרה, אז הדיין, בית הדין למשמורת, אמר, אוקיי, בעקבות הלכת העליון, אני חייב לשחרר אותו. שחרר את הבן אדם הזה, בתוך זמן קצר, הוא הפר 4 פעמים את תווי המשמורת, ותקף עוד ילדה, וניסה לתקוף עוד ילדה, וגם מסתבר שיש לו תיק שנסגר מחוסר ראיות, לא מחוסר אשמה, תקיפת ילדה. שוב הוא ישב בכלא, כשהוא סיים לרצות את המעצר, שוב העבירו אותו משמורת, אמרו, בונה, אתה סכנה לשלום הציבור, אתה לא משתחרר מפה, עד שאתה לא, עד שאתה לא יוצא מכאן. ודיין בית הדין למשמורת, שוב שחרר אותו לרחוב, גם כי יש עליו צו פיקוח, והוא הוחרר חזרה לרחוב כאילו כלום. עכשיו, אני חייב לציין שפה באמת הותקפו בנות ישראליות, אבל מרבית הנפגעים מהדבר הזה, זה אותם מסתננים עצמם שלכאורה הם דואגים לשלומם. אם זה הילדה האריתראית בת 12 שנרצחה על ידי אריתראי, אז מסתבר שהוא היה עצור, הוא היה במשמורת, הוא ביצע עבירות אלימות, שוחרר, ובסוף הוא הלך, כי גם עצור את הילדה האריתראית, ואפילו יש לי מקרה של בן אדם שהיה עצור וגם שוחרר, ואחר כך נהג בשיחות והרג את חבר שלו תחת השפעה. זאת אומרת, מרבית הנפגעים לרוב, אותם מסתננים שהם לכאורה דואגים משמם, אבל כמובן גם אזרחי ישראל, כמו המקרה הזה, עם הילדות ואותו מה. אפילו הבן אדם שהרג את אסתר גלילי, גם הוא שוחרר אחרי ש... זאת אומרת, הרבה פעמים אנשים אומרים לנו, תקשיב, הם פליטים מסכנים, אבל אני מסכים איתך שמי שמבטע עבירות אלימות צריך לטפל בו, זאת אומרת, צריך לגרש אותו. מי שהורג, מי שאונס. ואנחנו רואים שאותם ארגונים נלחמים שאפילו אלה שהורגים ניצולת שואה ברחוב או תוקפים מינית ילדים, גם אותם אי אפשר לעשות להם כלום, הם חסינים, אי אפשר להרחיק אותם, אי אפשר להרחיק אותם מדינה שלישית, אי אפשר להחזיק אותם במשמורת, אי אפשר לעשות להם שום דבר. ואין לי הסבר, זאת אומרת, השאלה צריכה להיות מפנית. כלומר, ממש מנסים להרחיב כל פעם עוד ועוד את מה שנקרא את מעמד הפליטות כביכול של האנשים, כלומר, אם אני לא טועה, כן, אמנות הפליטים אומרים שמי שמסכן את הציבור, הוא לא מגיע לו להיחשב כפליט או לקבל את ההגנה, כי הוא בעצם מסכן את הציבור של המדינה להגיע, אז הארגונים האלה אומרים, לא, מבחינתנו, אם הגעת לישראל, צריכים לפתוח לך את השערים, לא משנה מה אתה עושה. נכון, מבחינתם צריך להתייחס לבן כמו אזרח, ואם הוא פשע והוא ריצה את העונש שלו, עכשיו הוא צריך לחזור לציבור ולהסתובב, ואנחנו חייבים לקלוט אותו. זאת אומרת, לא משנה אם הוא הפושע הכי נורא שיש, הכי גרוע שיש, גם הוא צריך להישאר בישראל, והחברה הישראלית צריכה לסבול את הנוכחות של הבן אדם הזה, וכמובן שזה אבסורד מוחלט, וגם מוגד לרעיון של אמנת הפליטים כמובן. טוב, אז באמת זה פסקי דין מטורללים לגמרי, ואולי פסק דין אחרון שבאמת פשוט אני חושב שהציבור צריך להכיר לעומק ולהבין גם את ההשלכות שלו, שגם פה אני אשמח שתרחיב, זה בעצם הפסק דין שקיבל את, כן, גם הרחבת הפליטות לנושא מילת אנשים, כי זה מהפכה עולמית ומהפכה שממש, כלומר, הופכת את מדינת ישראל, אם כן, זה יתקבל ויהפוך למשהו שוטף, לבסכנה קיומית דמוגרפית, כי יעבור לפה, אנחנו מדברים, כן, על עשרות או מאות מיליוני נשים מאפריקה או מהעולם כולו, בוא תתן לנו גם על זה טיפה ככה הרחבה, כי זה לא יאומן הסיפור הזה. זה פסק דין שפונה עם כל הכבוד לביטול החוק למדינת ישראל והכל, אנשים לא מבינים, אבל לדעתי הפסק דין בעניין מלאת נשים הוא הפסק דין הכי מרחיק לכת, הכי מוכן ושהכי מפרק את מדינים בהגירה של ישראל, מבחינה פוטנציאלית לפחות, חד משמעית.
מדובר בזוג מסתננים מחוף השנהב, שהגישו בקשת מקלט, נדחו על ידי, לא נתפדר, אבל נדחו בקשת המקלט שנמתה, ואז הם הגישו בקשה לעיון מחדש, נדחו, לא העלו את הנושא הזה, ואחר כך פתאום הם נזכרו, אחרי שדחו אותם, להעלות טענה שהם חוששים לחזור לחוף השנהב. למרות במדינה שמילת נשים אסורה בחוף, למרות שהם עצמם מתנגדים, הם חוששים שהסבתא תכריח אותם לבצע מילת נשים על הילד, והם לא יכולים לעבור לאזור אחר בחוף השנהב, רחוק מהסבתא, היא תחצה את כל המדינה הגדולה הזאת ותמצא אותם ותכריח, ותחטוף את הילדה ותכריח אותם לבצע מילת נשים. זה למרות שבחוף השנהב מילת נשים אסורה בחוק, ובישראל היא לא אסורה בחוק, והיא מתבצעת, זאת אומרת, הבדואים ביצעו ואולי עדיין מבצעים את המנהג הזה, ובדרום תל אביב, היום אנחנו יודעים שמבצעים מילת נשים, ואין איסור פלילי, אבל לחוף שנהב אסור, והמשמעות של החוק הזה היא כל כך דרמטית, כי צריך להבין שלצערנו, המנהג הזה מבוצע בקרב מאות מיליוני בני אדם, ממדינות שלא צריך להסתנן לישראל ממנה, מדינות כמו אתיופיה, כמו מצרים, במצרים מעל 90% מהאנשים נוהגות לבצע מילת נשים, וזה מבוצע אגב בדרך כלל על ידי קרובי המשפחה, לא מדובר פה על רדיפה או משהו כזה, אפשר להסכים או לא להסכים למנהג הזה, אבל לא מדובר פה באיזשהו כוונה להתעללות, למעט סוג אחד מאוד מסוים של המילת נשים. וכל זוג תייר יגיעו לכאן עם ילדים, כל המדינות האלה, אתיופיה, ניגריה, כל מדינה כזאת, ופה חשוב להעביר למאזינים. אני חושב שתהיה דבר רחבה אם תגיע ילדה, קטנה, ותביכה איכשהו כוח מהמשפחה שלה, אומרת, אני מפחדת שיבצעו פליטת נשים, תגנו עליי, למרות שזו לא פליטות על אמנת נשים, אני חושב שזו כמה רחבה שבקרים חלקים כאלה, אבל הטענה שזוג הורים בעצמם לא רוצים לבצע נשים, אומרים שהם לא יכולים לבצע נשים, כי הקרובי משפחה יחליפו אותם, הם גם לא יכולים לעבור בתוך מדינה לאזור אחר, המשמעויות הפרקטיות הן כמעט אינסופיות, הן משליחות על הרבה מאוד עקרונות באמנת הפליט, באמנת הפליט, ולא סתם השופט דפנה ברקז בעצמה אמרה שאין הרבה משפט משווה בעניין, כי באמת אין הרבה משפט משווה בעניין, והיא בעצם, הפסק דין איך שיחילה את הרעיון הזה על המוטה הפרטני הזה, הוא בעיניי אחד הרדיקליים ביותר, אם לא הכי רדיקלי שקיים היום בעולם. ובעצם מדינת ישראל עברה ממצב שהיא מפרשת את האמנה בצורה שמרנית, היא מאוד מקפידה, היא מאוד מקפידה לא לשלוח אף אדם למקום של שקפת או סכנת חיים, עכשיו גם רדיפה על רקע מגדרי, גם על ידי בני משפחה ולא המדינה, גם אם זה פגיעה שזה לא מוות אלא שוק של מנהג תרבותי, וגם הטענה שאי אפשר לעבור לאזור אחר במדינה, כל הדברים האלה, מדינת ישראל חייבת לקלוט אותם. המשמעות של כך שבאמת הפוטנציאל הוא שיש מאות מיליוני בני אדם שזכאים תיאורטית למעמד פליטות בישראל. וכאמור, זה לא שעכשיו אנשים מעוממת עכשיו הסתערו על הגדרות למאות מיליוני אנשים, לא. זה לא משקר, כמו שאמרתי, רוב הרבה מאוד אנשים, עשרות אלפי או מאות אלפי אנשים מגיעים כתיירים, בכל שנה ממדינות כאלה, עובדים זרים ממדינות כאלה, וזה בעצם אומר שיכול שישראל להרחיק למדינה הזאת, ממדינות כאלה, גם אם האחוז, גם אם רק אחוז מסוים במדינה מבצע מילת נשים, הוא מאוד מאוד קטן, והמשמעויות של כך הן מאוד מאוד מרחיקות לכת. אני שמח שבעקבות הקריאות שלנו והלחץ, שר הפנים ביקש דיון נוסף בעניין הזה, אבל אם הפסק דין הזה לא יתהפך, זה פסק דין שהמחוקק יהיה חייב לתקן, כי שום מדינה ריבונית, בוודאי לא מדינה ישראל שרוצה לשמור על הזהות שלה, פשוט לא יכולה להשליף את פסק הדין הזה בשום פנים ואופן. אין לנו את הלוקסוס הזה. כן, אז כמו שאמרת, אנחנו גם נמשיך לעקוב אחרי הערעור של המדינה, ונראה מתי הדיון יהיה, וכמובן נעדכן את הצופים, כי זה גם התפקיד שלנו
כציבור ישראלי שרוצה לשמור על הזהות היהודית והציונית של המדינה, לזעוק את הזעקה הזאת שיש גבול גם להרחבת מושג הפליטות של מדינת ישראל עם כל האתגרים שעומדים בפנינו. אז ככה, לפני סיום, אני כן הייתי רוצה רק באמת להסב את אוזן המאזינים מול מי אתה, אתם, הארגון המופלא שלכם, שבאמת ככה שומרים החוד החנית ששומר על מדיניות הגירה, בוא נגיד נורמלית, יהודית, ציונית, דמוקרטית, אמיתית, כן? לא צבועה ומלאת שקרים. מול מה אתם מתמודדים? אז יש לי כאן באמת את רשימת הארגונים שעומדים בקואליציה למען המסתננים. אנחנו מדברים על ארגון אסף, ארגון המוקד לפליטים ומאגרים, האגודה לזכויות האזרח, מרכז לקידום פליטים אפריקאים, רופאים לזכויות אדם, קו לא עובד. כל הארגונים האלה מקבלים בשנים האחרונות 60, כן, עוד מעט נבג גם בקליניקות, אבל 60 מיליון שקל מממשלות זרות, ועוד 15 מיליון דולר מהקרן לישראל חדשה, ועוד כמובן מקרנות אחרות. ובנוסף, יש את הקליניקות, שזה, תבינו חברים, אנחנו מדברים על מוסדות ציבור, שבתוכם יש, כן, הפקולטות למשפטים, יש את הקליניקה לזכויות הפליטים באוניברסיטת תל אביב, שגם מגישה עתירות או עוזרת לכל, מה שנקרא, לכל הפחות, להרבה מסתננים בתהליכים כאלה. יש גם את הקליניקה במרכז האקדמי למשפט ועסקים, יש את אמנסטי אינטרנשיונל, ויש בהרבה מקרים, זה בכלל גם לא מובן איך ארגוני נשים, כן, ארגונים שפועלים בדרך כלל למען זכויות נשים, גם מצטרפים בהרבה מאוד הליכים לעתירות האלה. כלומר, בסוף זה הארגון, באמת, אתה והארגון שלכם מוביל מאבק מול, מה זה, 20 או 30 ארגונים, שבאמת גם אנחנו יודעים, הם מאומנים היטב. עכשיו, אנחנו יודעים שהפתרון קצה של, כן, לא יודעים, של כולם, אבל חלק גדול מארגונים שם, הוא באמת אזרוח המסתננים האלה בארץ, כמו שדיברנו על זה. אז הייתי רוצה ככה לסיום לשמוע, אז בסוף מה, איך אתה רואה את הפתרון? כלומר, היה את מתווה האום שאנחנו יודעים שהיה פתרון לא טוב, ובאמת, אולי גם מדבר על זה שמספר המסתננים שעזבו למעשה ועוזבים הוא כאותו מספר שאם כן ישראל הייתה נכנסת למתווה הזה. אז איך אתה רואה את הפתרון? כלומר, אם אתה מסתכל לטווח קצר וטווח ארוך, איך אתה רואה את הפתרון בסוגיית ההסתננות הלא חוקית? ואם תרצה גם כמה להכניס בכלל מילים בנושא מדיניות הגירה כללית, אז ככה לסיום תספר לנו קצת על זה. כן, אז באמת ציינת יש עוד לא מעט ארגונים, ובאמת אנשים צריכים להבין שבחוויה הזאת נשקעים הרבה מאוד כספים, והם גם מצליחים בצורה יוצאת דופן. כמו שאמרתי, יש פה מהפכה דמוגרפית בתל אביב. עד משמונה ילדים הוא ילדי זרים, וזו רק ההתחלה, זאת אומרת, הם ביססו פה את האוכלוסייה הזאת, נלחמים כדי למנוע הרחקה שלהם, והתופעה הזאת, יש לנו חלון זמן קטן מאוד כדי לצמצם את היקיפה, ואם לא, תהיה בלתי הפיכה. אז הארגונים האלה שבאמת משקיעים, כמו הקליניקה לזכויות פליטים, שקמה ב-2003, שלא היו פה בכלל פליטים. זאת אומרת, אנחנו לא מצליחים להקים קליניקה כאשר יש פה תופעה שכולם מודעים אליהם משפיעים, אנחנו בקושי משאבים, הם הצליחו לייצר קליניקה לתופעה לא קיימת, כמובן שהם הצליחו גם לייצר את התופעה, זאת אומרת, ברגע שהיה קליניקה, הם גם יצרו לעצמם ביד. והחברה הישראלית חייבת להתחיל פה באמת מאבק, לא תל אביב, דרום תל אביב, הוא לא רק 30 שנה, מדובר פה, הצד השני מבין שמדובר פה במאבק על זהותה של מדינת ישראל, הוא מבין שהאוכלוסייה הזאת היא הרבה פעמים קרדום לחפור בו, שאין שום קשר באמת להומני, לא הומני, ולצערי הם כרגע, אי אפשר לומר שהם מנצחים, כי אנחנו הצלחנו להילחם נגדם לא מעט, ולעצור את זרם ההסתננות, ולהביא ליציאה של חלק מכך, לכן אני גם בטוח שאפשר גם לנצח את המאבק הזה, אבל ההצלחות שלהם הן מאוד מאוד משמעותיות, הם בגלל זה משקיעים בזה המון המון משאבים, ולצערי הם מצליחים. ומה שחשוב לי להגיד, זה שדווקא היום אין לי פתרון קסם להציע לגבי מדיניות הגירה. אנחנו מבינים שאנשים האלה באים לעבוד, אנחנו מבינים שלמעלה מ-10,000 מהם חזרו למדינות שלהם, ולמעלה מ-20,000 עזבו עד היום, אנחנו יודעים שכשמצמצמים את התמריץ, אנשים עוזבים. אבל, ואני גם חייב לומר שאנחנו פועלים בתוך גבולות הגזרה שכיום, שבית המשפט כיום הולך ומצמצם אותם, ואני חושב שלמדינה יש הרבה יותר מה לעשות. אם זה יש פה 400 איש מקונגו שכבר יכולים לחזור שנים והמדינה לא עושה את זה, אז אנחנו פועלים עכשיו כדי לגרום לכך שהמדינה תרחיק אותם.
ואם יש פה שוהים בלתי חוקיים מאוקראינה וגיאורגיה, שבית המשפט עדיין, תודה לאל, לא אסר להרחיק אותם, אנחנו חושבים שהמדינה צריכה לעשות יותר ולהרחיק אותם. הציבור הישראלי צריך להבין שיש פה מעבר באמת על קיום ועתיד המדינה. אבל אני כן חייב לומר שכל עוד לא יש שינוי פה במערכת המשפט, בכל המערכת הפוליטית לא תחזיר את האיזון שיאפשר לה לקדם את המדיניות שלה, אז יהיה מאוד מאוד קשה באמת לשים סוף לתופעה הזאת, ועדיין אנחנו כארגון פועלים בצורה הכי מקצועית שאפשר והכי ממוקד למצוא בתוך גבולות הגזרה פתרון עניין שבאמת נעבוד, זה מוכרח, חוק הפיקדון הוכח כי יהיו, ואם אנחנו נמצא את הכלים שאומרים להם לפעול, אז יהיה אפשר לפעול את הלכים. אני לא מבין, אני חד משמעית בעת, אנחנו עוד עכשיו, אבל אנחנו צריכים את הציבור יהיה איתם. צריכים את הציבור יבין שיש פה, חייבים להחזיר את היתרונים במהלכות משפטית, חייבים שיהיה פה לפחות גוף אחד, אם לא יותר, שיש לו אפשרות לבצע מחקרים, לתת מענה לכל ה... ארגונים עם ה-60 מיליון שלה, התקציב לנו אחד חלקי, לא יודע, פחות מ-100, כמעט יש להם, ואז צריכים שיהיה לנו את האפשרות לתת להם מענה גם בבתי משפט. אפילו עכשיו בחוק הפיקדון לדוגמה, וזו דוגמה שחשובה, בית המשפט לדעתי היה מוטה לחלוטין, אבל עדיין בתוך זה אנחנו הצטרפנו כמציבים, והשופט בדעת מיעוט סולברג ציטט את המדינה 3 פעמים, ואותנו לא פחות מ-12 פעם, או שהתייחס לטענות שלנו. זאת אומרת, גם בתוך גבולות הגזרה, אנחנו צריכים את האפשרות ואת הכלים לעשות את העבודה הכי טובה שאפשר, וזה מה שאנחנו נעשה. אנחנו צריכים את התמיכה של הציבור, ולכן, באמת מה שחשוב לי, שהציבור צריך להבין שאנחנו חייבים להחזיר את האיזונים, אנחנו חייבים, הסוגיה הזאת חשובה, מאוד מאוד לעתידה של מדינת ישראל, ואנחנו חייבים את התגייסות הציבור, גם מבחינה פוליטית, גם מבחינת הודעתית, גם מבחינת משאבים אם אפשר, כדי לעזור לנו לעשות את המשימה הזאת, כי אין לנו אפשרות להיכשל בה, זה ממש, זה העתיד שלנו תלוי בזה. אז תודה רבה יונתן, מרתק כמו תמיד, ובאמת אני עכשיו פונה לככה מי שרואה אותנו, תעקבו אחרי יונתן, תעקבו אחרי המרכז למדיניות הגירה הישראלית בפייסבוק, אחרי יונתן גם בטוויטר, מידע חשוב שאנחנו צריכים לדעת, אנחנו כאזרחים ישראלים צריכים לדעת, כדי אחרי זה להפנות באמת את הלחץ הציבורית שאנחנו יודעים לייצר אל נבחרי הציבור שלנו, כדי לדרוש מהם גם, כמו שיונתן אמר, לפעול יותר בנושא המדיניות ההגירה והוצאת המסתננים הלא חוקיים, וגם כדי לעשות את הרפורמות שצריכות לעשות בבית המשפט, כדי שיאפשר לבצע את המדיניות של ממשלת ישראל, וכמובן אנחנו גם עם הזרקור, אלה ואותם ארגונים בממשלות זרות, שכמו שראינו פועלים בחתרנות של ממש, בשם אותם ממשלות זרות נגד מדיניות ההגירה של ישראל, בעוד שאותם ממשלות זרות במדינות שלהם כן מוציאות את המסתננים לחוקיים. אז ככה במשולש הזה אנחנו נסיים, ונודה לך מאוד יונתן, תודה רבה על השיחה הזאת, בהצלחה, ואני בטוח שכמו שעד עכשיו באמת מול הרשימת ארגונים ומול הכסף הגדול הזה, כסף הזר הגדול הזה, אתם הבאתם שורה של הישגים מדהימים לעם ישראל, אתם תצליחו ככה גם בהמשך, אז תודה רבה. תודה רבה אלון. ביי. תודה על האירוע. ביי להתראות.